וינו אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו אדוני צבאות עמנו משגב לנו ליעקב סלע אדוני צבאות אשרי אדם בוטח בך אדוני הושיע המלך יעלינו ביום קוראינו יתגדל ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמהדה קודשה בריחו אדם גרן בעלמא ואמרו אמן ואורחו מכפר עוון ולא ישחית וירבה לאנשים אפו ולא יעקר חמתו אדוני הושיע המלך יעלינו ביום קוראינו ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם
אשר מדבר אומר לי מערבי בחוכמה, פותח שערים מתמונה, משנה עתי ומחליף את הסימנים, ומסדר את הכוכבים במשמרותיהם ברכי הקיצונו, בורי אומם בלילה. גולל אור פני חושך ועושך פני אור, המעביר יום ולילה ומבדיל מן יום ולילה ומסורות שאומר לך אתה אדוני המעריב ערבים אהבת העולם את ישראל עמך אהבת תורה ומצוות חוק ומשפטים אותנו לימדת על כן, אדוני, אלוהינו משכמנו מקומנו, נשיאה בעוקך, ונשמח ונעלוז, בדברי תלמוד תורתך, ומסודך ומקדך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, ואהבתך לא תסור מעולמים, ברוך אתה, אדוני, אוהב את עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך, בכל נפשיך, בכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מסביך היום על לבביך ושננתם לבניך ודיברת בם ושבתיך בביתיך ובלכתיך בדרך ובשוכביך ובחומיך וכתבת מלאות על ידיך והיו לטוטפות בעיניך וכתבתם על מזוזות ביתיך ובשעריך והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו מכל לבבכם ומכל נפשכם ונתתי את ארצכם בעת יורים ולחוש ועשבת עיניך ותירושך ומשחריך ונתתי עשב ומסעדיך לבמתיך ואכלת וסבעת שם ראו לכם בנפטרם ולכם וסרתם ועבדתם אליהם חרים משתחוויתם להם ושמתם את דבריי ולבוכים ועל המשכים וקשרתם אותם לאות על ידכם והיו לטוטפות ביניכם ולימדתם אותם את ביניכם לדבר במשבתך באמתך ומלכתך בדרך ובשוכבך ומקומך וכתבתם על מזוזותיך ושעריך למען ירבו עמכם האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כי מהשמיים על הארץ ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם סוסית על כנפי מקדם לדורותם ונתנו על סוסית הכנף ותתכן את עשית וראיתם אותו וזכרתם לכל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם לכל מצוות אדוני קדושים אלוהיכם אני אשר עושיתי אתכם מארץ מצרים יודעכם אלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמת
ואמונה כל זו נקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו בן זולתו, ואנחנו ישראל עמו, הפודנו מיד מלאכים, הגואלנו, מלכים כבכל העריצים. אלא נפרע לנו מצרינו, המשלם גמול לכל אוהבי נפשנו, אשם נפשנו בחיים, ולא נתן למות רגלנו, המדריכנו על במות אויבינו, וירם קרינו הכל זוננו, אלא עושה לנו נחמה ופרום, ועוטפתי מעדת ונחם. המכה בעברתו כל מכורי מצרים, ויוצא את עמו ישראל מתוכם לחנות עולם. המעביר בניו בין גזרי ים סוף, ואת רודפיהם ואת שונאיהם בתהומות ראו בנים את גבורתו שם בחו והודו לשמו ומלכותו ברצון חיבנו עם משה ובני מחמוך הבא אלים אדוני, מכמוך נדר בקודש, תורתי לא תוספני. מלכותך אדוני, אלוהינו לך על הים, יחד כולם דומים לכו ואמרו אדוני, מלכי עולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק מן ברוך אתה אדוני על ישראל השכימנו אבינו לשלום ועמידנו כל החיים דומים ולשלום ופרוס עלינו סוכת שלומך ותכננו מכיר מעצת ומה מפניך והושענו מהרה למעשמך והגן בעדינו והסר מעלינו מכת אויב דבר חרב חולי צרה רעה והרבה של מגפה שבור והסר השטן מלפנינו מאחרינו ובסקן אביך מורצתנו ואלוהים תמים שלו מעתה ועד עולם יש שומרנו מצילנו אתה מכל דבר רע ובעד אל ברוך אתה אדוני שומר את עמו ישראל לעד אמין יתגדל ויתחדש שמך רבה ועל מה דיבר אחי רעותי וימליך מלכותי ויצמח פולחני ויקרב משיחי ויחייכון וביומכון ובחיידכון בית ישראל שמה רבה מברך לעלם לעלמי עלמי יתברוך וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנסה ויתהדר ויתעלה ויתעלה
ישראל שמהדי חודשה בריחו לעל מן כל מלכתה אשר עדה שמעתה ונחמתה גם ירן ועלמה ואמרו אמין ישם אדוני מבורך מעתה ועד עולם ממזרח שמש עד מבוא מעולל שם אדוני רם על כל גויים אדוני על השמיים כבודו אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ יתגדל ויתקדש שמי רבה על מדבר האחרותי וימליך מלכותי ויצמח פולקני ויקרב משיחי ויחייכונו ביומכון ובחיידכון בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן ישמי רבה מברך לעלם לעל מעל מי יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה לקודשה בריחו לעל מן כל דרכתה אשר עדה שמעתה ונחמתה עדה אמירן ועלמה ואמרו אמן תתקבל צלותנה ובעותנה עם צלות אהון ובעות אהון לכל בית ישראל קודם אבון עד משמעיה ורעב אמרו אמין יש שלמה רבה מן שמיה חיים וסבע וישוע ונחמה ושזבע ורפואה ולא ושחם חפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל ואמרו אמין עשה שלום ברומה וברחמה ועשה שלום עלינו והכל עמו ישראל ואמרו אמין. שלום, תחתוך שם ברוח חום. נחילה, הוא מצילם, אז לא רציתי. מי שם לב? שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אדוני הוא
מלך אדוני מלך אדוני מלך לעולם ועד אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך לעולם ועד אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלך לעולם ועד אדוני מלך אדוני מלך Azio me
למעלות, סוי לאלה הרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מהם אדוני השמיים בארץ. אל ייתן למות רגליך, אל שומריך, איננו אדם ולא ישן, שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני צילך עד מניך. יומם השמש נוי הקנקה, וירח בלילה, אדוני ישמורך מקורה, שמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך, רואיך מעטה ועד עולם.